הראשון שהתחלת לדבר. אז ה-DFS, ויזית, יבקר בכל הצמתים שם, ולא יותר. אוקיי? DFS ויזית נגמר על הצומת הזאת, כל הצמתים של קומפוננט הזה מסומנות משומשים, אז הן ממה לא מעניינות. ועכשיו תסתכל לשם על הצומת האחרונה שמתה החזרה, הבאה בתור. הצומת... הבעיה שיש לנו עכשיו, אנחנו רוצים לקודד את האותיות, למשל, באנגלית. לקודד את אותיות האלף בית באנגלית. נניח לצורך שידור, או אקסון במחשב, להרבה זמן וכו'. אפשרות אחת, זה לקודד כל האותיות באותו אורך. זאת אומרת, מה האורך שאנחנו רוצים? יש לנו 27 אותיות, אנחנו עובדים לוג לפי בסיס 2, אז 32 יהיה לנו, יהיה לנו 5 אותיות. אז לוג לפי בסיס 2 של 27 ייתן לנו משהו שהוא 5, ואנחנו נעשה את זה עם 5. אז A ניתן לו 0, 0, 0, 0, 5 אותיות, V ניתן לו 0, 0, 0, 0, 1, וכן הלאה. אוקיי, מה אם אתה תביא לי טקסט באורך 100 אותיות באנגלית, יהיה לו 100 כפול 5, 500 סיביות בינאריות. לא משנה מה התוכן של הטקסט. אבל אם הטקסט כתוב באנגלית אמיתית, יש התפלגות מופע של אותיות כזאת, שזאת שטות לעשות את זה ככה. למשל, האות Q כמעט לא מופיעה. מופיעה מעט מאוד פעמים. בזבזתי עליה 5 ביטים. האות A מופיעה המון פעמים. יכלתי לחסוך ולתת לה פחות ביטים. אני רוצה לבנות קוד פרפיקסי, שיהיה לנו נוח לפענח, כי זה לא משנה, כי קוד פרפיקסי טוב באותה מידה כמו כל קוד אחר מבחינת אורכים. אני לא יכול להרוויח כלום מזה שאני בוחר קוד אחר, ראינו את זה מתנאי הסכום האופייני וכן הלאה, אין לי מה להרוויח. אז קוד פרפיקסי אפילו, שיתחשב בהסתברויות האלה של מופע המילים. אז נתונות, הסתברויות, פי 1, פי 2, עד פי N, רוצים להוציא, רוצים למצוא, קוד פרפיקסי, C1 בשביל P1, C2 יקודד את P2, C3 יקודד את המילים שההסתברות של... CN יקודד את המילים שההסתברות שלהם PN, עם אורחים, L1, L2 עד LN, כאשר LN זה האורך של CN, מה האורך הממוצע של מילה? אתה לוקח מילה אקראית עכשיו, אות אקראית. אתה לוקח אות אקראית, אז האורך הממוצע, מספר המילים שאתה הולך לייצג אותו, מספר האותיות שאתה הולך לייצג אותו, זה התוחלת של האורך, זאת אומרת, Li כפול Pi. Pi כפול Li. זה מחיר הקוד, האורך הממוצע. זאת אומרת, משהו בין 500, בין 100 אותיות באנגלית, אורכו יהיה בממוצע 500 פעמים אל גג. ולא, 100 פעמים אל גג, ולא 100 פעמים 5. ואל גג יהיה קטן מ-5. קטן שווה מ-5. 5 בטח אפשר להשיג, אז אני רוצה להשיג קטן בממוצע. אני רוצה... זאת אומרת, אני רוצה למצוא נתונות הסתברויות, רוצים למצוא קוד כזה עם אורחים כאלה, כך שהדבר הזה הוא מינימום. אוקיי, אני רוצה סכום PI, LI מינימלי. קוד כזה ייקרא קוד אופטימלי.
נראה הכי הגיוני לקחת את המילה, את האות, את המילה הכי ארוכה, סליחה, את המילה שמופיעה הכי הרבה פעמים, לא כתבתי שהאורכים כאן בסדר עולה, אבל נניח שבסדרכם עולה, עם פי אחד קטן מפי שתיים, הייתי נותן לו אורך יותר ארוך. יותר, פי אחד יותר קטן מפי שתיים, אז אל אחד היה יותר גדול מאל שתיים. מילה שמאוד נדירה, שכמעט ולא רואה אותה, לא אכפת לי לבזבז אליה הרבה אותיות. בשביל האות Q, שההסתברות שלה מאוד נמוכה, פי קטנה מאוד, אני אתן אל גדולה מאוד. זה יחס הפוך. לפי הקטנה ביותר, אני אתן את האל הגדולה ביותר. אם אני עושה קוד פרפיקס, אני בעצם בונה עץ. אז בעצם האינטואיציה היא שאני רוצה עכשיו לבנות עץ עם עלים, והעלה שלמטה למטה, הייתי רוצה שההסתברויות שהנמוכות ביותר יהיו למטה למטה. אוקיי? כי אני רוצה לשלם PILI הכי קטן. אז קודם כל, בואו נוכיח את הטענה הזאת שזה מונוטוני עם האלים. זאת אומרת, הפים, האלים מונוטוניים עם הפים. זה למה 4-2 בספר. אם C שווה C1, C2, CN, קוד אופטימלי, עבור ההסתברויות, P1, P2, עד PN, אז PI גדול PJ גורר LI קטן שווה LJ. זאת אומרת שאם אתה יודע שהסתברות א' גדולה מהסתברות ב', אז האורך של א' קטן שווה מאורך של ב'. טוב, ניקח קוד ש-CICJ התחלפו בו. נקרא לו C-Kova. C-Kova, קוד, שלא שבניגוד ל-C, CI ו-CJ, CI התחלף עם CJ. זאת אומרת, עכשיו ההסתברות כאילו מתאימה הפוך. החלפתי את ההתאמה. החלפתי גם את האורחים. מה נובע מאופטימליות? מהאופטימליות של C נובע ש-L שלי יותר גרוע מה-L גג. L זה ה-L של C גג. L גג זה ה-L גג של C. זה של C, זה של C גג. או נכתוב את זה בצורת הפרש, L גג פחות L, L קובע פחות L גג גדול שווה 0. עכשיו, נלך רגע אחד ללוח אחד. L, האורך הממוצע, מוגדר בתור PILI. כל ה-PILI הם אותו דבר מלבד זה אלה של I ו-J. עכשיו אני לוקח את L גג ואת L קובע ומפחיד אחד מהשני. על כל האיברים בסכימה, חוץ מ-I ו-J, מבטלים אחד את השני. אני חוזר ללוח 2. אז בסכום הזה שכאן זה מייצג, יישארו אך ורק אלה שמערבים את I ו-J, ובסכום הזה יישארו רק אלה שמערבים את I ו-J. זאת אומרת, יישאר כאן PI. בכובע הזה הם הפוכים, כן? הולך עם LJ פלוס PJ הולך עם LI. זה מה שקורה בכובע. זה. מינוס. זה נשאר אותו דבר, PI הולך עם LI, ו-PJ הולך עם LJ. זאת אומרת, מה שעשיתי, החלפתי את I ו-J בין ההסתברויות והאורכים. אז זה נובע שהחלק הזה הוא החלק שגדול שווה 0.
אבל החלק הזה, אם תפרק אותו לגורמים, מבחינה אלגברית, אתה יכול להוכיח שדבר הזה שווה ל-PI מינוס PJ כפול LJ מינוס LI. תפתחו סוגריים. אבל אמרנו שהדבר הזה גדול שווה 0. זה גורר את זה. כי אם זה גדול ממש מ-0, אז אני יכול לזרוק אותו באי שוויון הזה. ולכן יוצא שזה גדול שווה 0. זאת אומרת, אם זה, ההפרש הזה גדול ממש מ-0, ההפרש הזה גדול שווה 0. משל. ניקח דוגמה. נניח שההסתברויות, ובוא נמיין אותם, ההסתברויות ממוינות, וקטור ההסתברויות, ואני כותב את זה למטה, כי אני עומד לבנות עץ כלפי מעלה, P שווה 0.6, 0.2, 0.05, 0.005, סליחה, עוד פעם 0.05, 0.04, 0.03, ו-0.03. אלה הסדרות ממוינות. הרעיון הוא לקחת את שתי הקטנות ביותר, אנחנו עכשיו עובדים עם סיגמה שווה 2, וזה מה שמעכשיו הלאה נעבוד, וזה, אני לא נלמד עם סיגמה אחר, אבל אתם יכולים לבד ללמוד איך להכליל את זה. המשפט שכתבתי קודם, בקשר לקשר והפים והאלים, נכון לכל סיגמה, לא הסתמכתי על הסיגמה, אבל מעכשיו כדי להקל על עצמי, אני עובד עם סיגמה שווה 2. הרעיון הוא לקחת את שתי התחתונים ביותר ולתת להם, לסכם אותם ל-0.06 פה ורקורסיבית להתחיל את הבעיה מחדש. זאת אומרת 0.06 המקום שלו עכשיו הוא כאן. אוקיי? עכשיו מי זה השתיים הקטנים ביותר? סליחה, 0.06 המקום שלו כאן. השתיים הקטנים ביותר הבאים זה זה וזה. בסדר? אז זה 0.09, נכון? ורקורסיבית להתחיל עם הבעיה מחדש. עכשיו מי הקטנים ביותר, השתיים הקטנים ביותר? 6 ו-5. זה וזה. נכון? אז זה 0.11. עכשיו נהיה קטנים ביותר, 9 ו-11, זה וזה, זה 0.2, ועכשיו הקטנים ביותר זה 2 ו-2, 0.4, ועכשיו הקטנים ביותר זה 4 ו-6, 0.6. נשמע כמו גרידי לכל דבר. סליחה? אתה למדת את הקורס הזה כבר? קיבלנו H2 מצבי, נכון שהוא מבולגן קצת בגלל שהסדרים לא היו בסדר, אבל זה הקוד בסך הכל. וזה נובע מזה שאני יכול לקבץ את שתי התחתונים ושהעץ צריך להיות מלא. למה? זה מה שאני צריך להראות לכם. אני רוצה להראות לכם ששתי הקטנים ביותר צריכים להיות ביחד, זאת אומרת, סליחה, יש עץ אופטימלי ששתי הקטנים ביותר הם חברים, הם בני דודים, הם אחים, אוקיי? זה מה שאני רוצה להוכיח לכם. והעץ מלא. מה שאני רוצה להוכיח, יש עץ אופטימלי לא משנה. אם יש כזה, אז אני יכול לקבץ אותם. ואז אני ברקורסיה, יכול להמשיך הלאה. גם שם יש תא כזה. גם שם אני יכול לקבץ. זה לא משנה אם זה העץ. זה כן זה העץ, זה נובע מזה. יש עץ אופטימלי שהוא, שמקיים, אחד, מלא, אנחנו מדברים רק בבסיס 2, בגלל זה החיים שלי יותר קלים.
בבסיס ספירה אחר, הצעד הראשון היה מסתבך לי קצת. הייתי צריך לאסוף אותם, את הקאה ככה שהסיגמה תסתדר בהמשך. בשתיים אין לי את הבעיה הזאת. הייתי כל הזמן, חוץ מהפעם הראשונה, לוקח את שלוש הכי קטנים, כן. חוץ מהפעם הראשונה. הפעם הראשונה אני לא... נניח שהיו ארבע. אז הייתי לוקח שניים ולא שלוש. כי אחרי שאני לוקח שניים, יישארו שלוש. את הנזק אני רוצה להשאיר לסוף. זאת אומרת, השארית אני בהתחלה גומר, ואז זה מסתדר כל הזמן. אז העץ מלא חוץ מהאחרון. זה בסיגמה מצבי. שתיים מצבי החיים קלים, בואו נמשיך עם שתיים. המילים יותר קלות, הכל יותר קל. אז הוא מלא, זה קל. למה להגיד חוץ מאחד ש... אחד. שתיים, שני הקטנים ביותר, אחים. אחים הם. יש כזה. איך עושים את זה? איך שעשינו את עץ פורס מינימום. אתם זוכרים? אמרנו, אם לא כזה, אפשר להחליף ולא יקרה כלום. גם פה נעשה את זה. תביא לי עץ. הוא לא מלא. יהי תי עץ אופטימלי. אוקיי? אם T לא מלא, כל עוד T לא מלא, נעשה את הדבר. מה זה לא מלא? זה בסיס 2, החיים קלים. מה זה לא מלא? זאת אומרת, יש צומת פנימית שדרגת היציאה של האחד. זה צומת פנימית. אוקיי? היא לא עלה, זאת אומרת, היא לא מילת קוד, והיא סתם מעריכת הדרך לעלים. מי צריך אותה בכלל? ממצב כזה, אם זה צומת X, Y, Z, תעבור ל-X, Z, ישר. אתה לא מזיק בכלל, אתה רק מקצר אלים. לקצר אלים תמיד טוב. כל הצאצאים של Z, האלים שלהם התקצרו. מה רע בזה? מה אני רוצה לעשות אופטימלית? סיגמה פי-איי אליי. אז הקטנתי את אליי, מה יכול להיות רע בזה? אז זה טוב. לא אופטימלי, אם היה פי-איים שהם אפס, אז אם לא היה נכון, אתה צודק, זה לא אופטימלי. אין כזה. הייתי יכול להעביר, ולכן אין כזה עץ. אוקיי. אז זה התכונה הראשונה, גמרתי את התכונה הראשונה. עכשיו נסתכל על שתי הקטנים ביותר. אוקיי? האם יש שתי קטנים ביותר שהם באותה רמה? אתה אומר לי לא? אתה אומר לי, הנה, נסתכל הרמה הנמוכה ביותר. הרמה הנמוכה ביותר. ושם נסתכל לקטן ביותר. זה הקטן ביותר ברמה הנמוכה ביותר. כן, כן, הכל הסתברויות. והנמוך ביותר. הקטן ביותר בין הנמוכים. סליחה, אני לא יודע. אני לא עושה נכון בכלל. נסתכל על הרמה התחתונה. זו הרמה התחתונה. של העץ. יש כאן עץ, וזו הרמה התחתונה של עץ הופמן. סליחה, של העץ של T. של העץ T. אני טוען שהקטנים ביותר נמצאים ברמה הזאת. כל הקטנים ביותר נמצאים ברמה הזאת. אתה טוען שיש כאן מישהו, אתה טוען שיש קטן ביותר שנמצא פה, וגדול ממנו נמצא פה, אתה סותר את הלמה 4-2 שהוכחנו קודם. שאם פי הזה קטן מהפי הזה, אז האלים היו צריכים להיות הפוכים, או לפחות שווים. אז ברמה התחתונה ביותר נמצאים שתי קטנים, הקטנים ביותר. אז מה אכפת לך אם הוא, זה הקטן ביותר. וקטן ביותר אחר נמצא במקום אחר. מה אכפת לך להחליף? אין שום, אתה לא תשנה את האליים. תעשה אותם אחים, לא יקרה כלום. העבר את זה לקטן קטן. על ידי החלפה. אם זה גדול, אז תשים את הגדול הזה פה. סתם, תעשה פעולה פשוטה. תלוש, תעביר, תלוש, תעביר. לא תקלקל את סיגמה פי-איי אליי, כי לא שינית שום דבר באליי. אבל הפכת אותם לאחים. הפכת אותם לאחים? גמרתי.
מה הוכחתי? הוכחתי. יש יועץ אופטימלי שמלא, אבל מה שחשוב לי כרגע ששתי הקטנים הם אחים. שתי הקטנים הם אחים? החיים קלים. כווץ אותם לצומת אחד. תתייחס כאילו יש בן אדם עיוור צבעים שלא מבדיל בין שתי האותיות האלה, בשבילהם, בשבילו זה אות אחת, בעל סכום ההסתברויות של, שבשבילך הם היו שונות. אוקיי? ותתחיל ברקורסיה לבעיה החדשה. זה האלגוריתם של הופמן. עבור סיגמה שווה לשתיים. עוד רגע. נחזור רגע אחד ללוח, כן. עכשיו, אחרי שבנית את העץ לפי השיטה הזאת, לקחת את שתי הקטנים, קיבצת, רקורסיבית בנית העץ, אתה יכול עכשיו לבנות את הקוד. איך? תטייל בעץ המצבי. צד שמאל זה 0, צד ימין זה 1. צד שמאל זה 0, צד ימין זה 1. צד שמאל זה 0, זה צד ימין זה 1. צד שמאל 0, צד ימין זה 1. צד שמאל 0, ימין 1. 0, 1. אז מה הקוד? המילה הראשונה, המילה הכי יקרה זה 0. המילה אחריה זה 1, 0. המילה אחריה זה 1, 1, 0, 0. המילה אחריה זה 1, 1, 0, 1. אני עושה depth first search, כן? גמרתי, לקסיקוגרפית, אני עושה 1, 1, 0, 1, 1, 1, 0. 1, 1, 1, 1. משהו לא מוצא חן בעיניי, כי מיציתי את הכל. אני לא זוכר שראיתי את זה בכלל. עוד פעם. זה 0, זה 0, 1. סליחה, 1, 0. זה 1, 1, 0, 0. זה... לא, עכשיו אני אלך מפה, יותר טוב, אני אתפס למעלה. 1, 1, 1, 0. זה 1, 1, 1, 1. זה 1, 1, אוקיי, אז עכשיו תיקנתי. 1, 1, 0, 1, 1. וזה 1, 1, 1, לא. 1, 1, 0, 1, 0. 1, 1, 0, 1, 1. אוקיי? והסכום ו-L גג, הממוצע, שווה 0.6 כפול 1, ועוד 0.2 כפול 2, ועוד 0.05 כפול 4, ועוד 0.05 כפול 4, ועוד 0.04 כפול 4, ועוד, אתם יכולים ברקורסיה לחבר את שתי אלה כפול 0.6, כן? זה הרי בדיוק זה של הסכום. ועוד 0.03 כפול 5, ועוד 0.03 כפול 5. זה הסכום הממוצע. תחשב את זה, קיבלת הסכום הממוצע. ותהיה בטוח, כמה זה? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. אתה היית צריך לבזבז על זה 3 ביטים. תהיה בטוח שהדבר הזה הרבה יותר קטן מ-3. אתה היית עושה אורך של 3 פעמים, אורך הטקסט שלך בשביל דבר כזה. והדבר הזה נניח שפי האל הממוצע זה 2, אז הטקסט בממוצע גודלו יהיה פי 2 במספר האותיות מאשר זה. מאשר מספר האותיות ב-0.1, פי 2 מאשר מספר האותיות שיש לך באמת בשפה. מספר המילים שיש לך בשפה. כן, עשיתי מישהו רצה לשאול שאלה. עניתי לך על ידי הרצה. על ידי הרצה, אוקיי. יש עוד שאלות? אוקיי, אנחנו נעשה עכשיו הפסקה.